שלום לכם. היום אני רוצה להכיר לכם נחש שבאמת אני לא פוגש כל יום, בטח לא באזור המרכז. זה נחש מאוד מיוחד. בדרך כלל אני לוכד צבעים, זעמנים שחורים, זעמנים זיתניים, נחשי מים, אפילו תלום קשקשים פה ושם. אבל את הנחש הזה לא יוצא לראות כל יום באזורים האלה. זה בעצם נחש מדברי שמוצא את הדרך שלו לטפס צפונה בעיקרון דרך השבר הסורי-אפריקאי, דרך הבקעה. שם התנאים האקלימיים מאפשרים לו עדיין את התנאים שהוא רגיל אליהם מבית הגידול המדברי, ובמקרה שלו הוא גם עולה לשדרת ההר המרכזית ואפילו גולש לצד השני, ויש לו תפוצה מאוד מאוד מעניינת שנחקרת בימים האלה. אז בואו נראה אותו. אז זה הבחור. הנחש הזה נקרא זעמן דק, וכשמו כן הוא, בהחלט נחש דק יחסית, נחש מדברי. הדקיקות הזאת בעצם מאפשרת לו גם להידחק לכל מיני מקומות וסדקים, וגם נקודות אחיזה רחוקות מאוד אחת מהשנייה, מה שמאפשר לו לטפס טוב מאוד על מצוקים, סלעים. הוא מאוד מאוד אוהב לאכול סממיות למיניהם, בעיקר מניפניות. יש הרבה תיעודים שלו טורף מניפניות. כשהוא מחליט לטרוף אחת כזאת הוא נהפך להיות פחות ביישן. יש טענה שאומרת שהמין הזה, שהנחש הזה שנמצא כאן באזור המרכז הוא בעצם מין נפרד. יש כאלה שיקראו לו אפילו זעמן יהודה. לא ניכנס לפרטים האלה עד שלא יוחלט איך בדיוק אנחנו קוראים לו. לצורך העניין זעמן דק, המופע הצפוני שלו זה הנחש, ועכשיו אנחנו יותר מנשמח לשחרר אותו בחזרה לטבע. הוא נתפס אגב במושב שנקרא עץ אפרים ליד אריאל, ליד אורנית. ובואו ניתן לו ללכת, אם כבר נפלה המצלמה. הנה הזדמנות נוספת להתרשם מהנחש היפה הזה. בהחלט נחש שלא רואים כל יום באזור שלנו, למרות שמדי פעם אני נתקל בו. יאללה.